וירא אליו השם באלוני ממרא. חז"ל אומרים שאברהם אבינו, לפני שהוא עשה ברית מילה, הוא הלך להתייעץ עם שלושת החברים שלו, ענר, אשכול וממרא. ענר שלל את הדבר לעשות ברית מילה, וגם אשכול. ממרא הוא זה שנתן לו עצה לעשות את המילה ולכן הוא זכה שהקדוש ברוך הוא נגלה אל אברהם במקום של ממרה אל עונה ממרה שמעתי פעם מאבי מורי ששאל למה אברהם הלך להתייעץ עם ענר אשכולו ממרה הרי הקדוש ברוך הוא ציווה עליו לעשות מילה מה, מה, מה יש להתייעץ אם הקדוש ברוך הוא מצווה אברהם הגדול בענקים הולך לשאול אחרים אם לקיים את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה? והוא הסביר כך, שבאמת לאברהם לא היה שום ספק שהוא הולך לעשות ברית מילה. אבל הייתה, הייתה לו שאלה אחרת, היה לו ספק אחר. האם לעשות את הדבר בפרסום שכולם ידעו שאברהם אבינו עשה ברית מילה? או לעשות את זה בצנעה. היה לו חשש, לאברהם, שאם הוא יעשה את הדבר בפרסום, אז אנשים אה, לא יאהבו את זה, ויימנעו מלבוא אליו. הרי אברהם אבינו היה מלמד את כולם להאמין בהשם, ואז הם התרחקו ממנו. ולכן הוא הלך להתייעץ האם בפרסום גדול או לא. ענר ואשכול אמרו לו בכלל שלא כדאי לו לעשות מילה אבל ממרא אמר לו אם הקדוש ברוך הוא ציווה שש אנוכי על אמרתך אתה צריך לעשות את זה בפרסום בפרסום גדול יש מכאן מוסר השכל אנחנו צריכים להיות גאים בזה שאנחנו יהודים יש לנו מצוות לא צריכים להתבייש כמו שכתוב בשולחן ערוך בתחילת השולחן הערוך, שלא להתבייש מהמלעיגים עליו. יהודי לא צריך להתבייש, לא בבגדים שלו, ולא בצורה שלו, ולא במצוות שלו. לעשות את הכל בעוז ותעצומות ובגאון. אשרינו שאנחנו יהודים. כל מקום שאין סכנה, אנחנו צריכים אדרבה ואדרבה להראות את היהדות שלנו.